שלום. התרגיל הבא ייקרא ג'אב, סליפ וקרוס. נשלב כמה תנועות שלמדנו. נתחיל בעמדת המוצא, עמדת המתאגרף. ידיים שומרות על הפנים. נתחיל בג'אב, נצא לסליפ לימין ונעלה עם קרוס בימין. זה הרצף. שימו לב, ג'אב, סליפ, קרוס. ג'אב, סליפ, קרוס. ג'אב, סליפ, קרוס. ג'אב, סליפ, קרוס. פעם נוספת מהצד. ג'אב, סליפ וקרוס. ג'אב, סליפ וקרוס. ג'אב, סליפ וקרוס.